בין עילה ועלול לסיבה ומסובב בלשון המהר"ל. לא יודע. לא ראיתי הבדל. במיוחד שזה לא כתוב לא במשנה ולא בגמרא, אלא זה לשונות של אריסטו שהגיעו. בסנהדרין ק"י קורח, אשתו של קורח התלוננה על זה שמשה רבינו דורש ממנו ומהלוויים להוריד את שערותיהם כולם, והוא ענה לה שגם הוא עשה ככה. אם כן, למה על התמונות, למה משה רבינו מתואר עם זקן? קודם כל, אני לא יודע איפה משה רבינו מתואר עם זקן. הרי אין לנו תמונות של משה רבינו. וזה לא במקרה. אין לנו תמונות של אף אחד. אף על פי שידעו לצייר. לא רצו. זה לא חשוב. אלא מה תצייר? משה רבינו לבן? או כהה? או אתיופי? איך תצייר אותו? איך תחליט? דבר שני. השאלה הזאת, לא צריך בשביל זה קורח ולא גמרא סנהדרין. זה פסוק מפורש שלומדים בספר יסודי, שהלוויים יעבירו תער על כל בשרם. ידוע, ומשה רבינו היה לוי, לכן הוא העביר תער. רק הפוסקים דנו אם גם העבירו תער, לא, שעל פאות הראש לא העבירו תער. זה כולם מסכימים. אין בזה דיון. במדבר ח' ז', פחות תעשה להם לטהרם, הזה עליהם החטאת, והעבירו תר על כל בשרם, וכיבסו בגדיהם והטהרו. רש"י, זקוקים לתגלחת כמצורעים. אבל זה רק היה בהכנסת הלוויים לעבודה. אז היה צריך לעשות את זה. אבל לא לדורות. לדורות הלוויים היה בזקן, גם משה רבינו היה זקן וכו'. לשם שינוי, שאלה שאני שאלתי. בשירותים של ישיבתנו הקדושה, שמתי לב היום למטה שכתוב על המשתנה ארוס. זה שם אלילי של אל יווני מגעיל שקשור לאריות. אז איך אפשר לשים את שמו? תירוץ, זו עבודה זרה שעבדה, באלף. בעבודה זרה שעבדה, אין בעיה. כמו שיש חבר'ה עם סוודר מעיל שכתוב אזטק עם שמש, נכון? משהו כזה. שזה אל מקסיקני או משהו, אבל הוא כבר לא קיים. לכן, אין בעיה.
הקשה עליי. הרב עמיאל עובד, שבבית של הרב סיטאו, כתוב שם שם שקשור לנצרות, והודבק על זה סלוטייפ לבן. תירוץ ראשון, הנצרות היא לא עבודה זרה שעברה. ב' יכול להיות שהוא מכיר. השאלה שהתעוררתי אחרת, מה יהיה הדין אם יהיה כזה אסלה וכתוב עליה פאור, שזו עבודתה. אבל גם זה עבודה זרה שעברה. טוב. האם למות על קידוש השם בגיל צעיר עדיף על פני חיים ארוכים של התמודדויות? האם מסירות נפש זה רק כאשר אדם מת או גם כשהוא חי? ודאי שעדיף לחיות מאשר למות. אם אין ברירה, מתים. ולמות על קידוש השם, ודאי זו מדרגה גבוהה מאוד. הרי גם אדם פשוט, שנהרג בגלל שהוא יהודי, הוא כבר קדוש. ורבי עקיבא היה אומר, כל ימי הייתי מצטער, מתי יבוא פסוק זה לידי? זה נכון. אם זה מזדמן. אבל ודאי אידאל הוא לחיות. ספר אור לנתיבתי. עמוד שיניות ב'. בבוא אלינו חבורת חיילינו. זה מלחמת השחרור, מבני ברק, מרמת גן, הייתה פלוגה דתית שם, אני חושב שאביו של הרב גרינוולד היה בפלוגה הזאת. הרב גרינוולד, נכון? איפה הוא? הוא פה? זה נכון שאביך היה בפלוגה הדתית? פלוגה דתית, בני ברק ורמת גן. בהגנה, אותה פלוגה דתית. בני ברק ורמת גן. אפשר להוסיף. ואמרו שהולכים לתגבורת לכפר עציון, ולבקשם לדבר לפניהם, אמרתי להם, בתוך הדברים, על גודל עניין קידוש השם ומצוות מלחמת הארץ, עם חיוב הצלת נפשות של עכשיו, בברכה נרגשת ומועמקה, שהם יקדשו את השם בחייהם. וכן היה אחר כך, תודה לאל. כן, לא שימותו על קידוש השם, אלא יקדשו את השם בחיים. וכן היה, ועובדה שנולד הרב גרינוולד, כן? הוכחה מדעית, מה? אבל מי שמת על קידוש השם, הוא עומד במקום שבמילה יכולה למעט מצטה. זה נכון, זה אמרנו בהתחלה. שרבי עקיבא אומר, מתי יבוא פסוק זה לידי? וגם אלחנן נטלי, פורים לפני כן הוא אמר, שהוא מתגעגע, למפקד שלו בצבא, שנהרג. נתגעגע למה שקרה לו. בפורים אחר כך הוא נהרג. אבל יחד עם זה, אנחנו לא יכולים למדוד. יש גם אדם
גם בספר מגיד משרים. המלאך, המגיד, מלאך שהיה מתגלה לרב יוסף קארו, אמר לו, אם תזכה, תארג על קידוש השם כבני שלמה. זה רבי שלמה מולכו, שנהרג על קידוש השם. הם היו חברותה או משהו כזה. אבל רבי יוסף קארו לא נהרג על קידוש השם. אז מה? אז הוא לא היה במדרגה גבוהה? הוא היה מוכן למות על קידוש השם. אם אדם הוא מוכן, זה כבר קידוש השם. יש סיפור על אדם שבא אל האריז"ל ואמר, עשיתי עבירות אלה ואלה, יש לי כפרה. אמר לו האריז"ל, על עבירה כזאת שריפה. אז אני חייב להישרף? כן. תבוא עוד שבוע ונשרוף אותך. הוא בא, קשרו אותו על כיסא, שמו לו בד על העיניים, שמו לו בד מסביב לצוואר, משכו, חיממו עופרת, כי ככה זה שריפה. סופרים עופרת, חיממו עופרת, קשרו, מושכים שיפתח את הפה, והוא שפך דש, דבש. לך הביתה. כלומר, הוא היה מוכן. הוא היה מוכן. הקושיה היא גם עקדת יצרק. זה הדוגמה העליונה, קידוש השם, עקדת יצרק. הוא לא מת. אמנם, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, בניך חטוף. אמר אברהם אבינו, מה נעשה? החליפי מאומה אחרת. שואל יעקב אבינו אותה תשובה. שואל יצחק אבינו, הוא אומר, אני לוקח חצי עוונות עליי, חצי עוונות עליך. אם אתה לא רוצה, אני לוקח על עצמי כל העוונות, כי מסרתי את נפשי על קידוש השם. קושיה, זה בספר אש קודש של אדמו"ר מפיאסצנה. אז איפה היה יצחק אבינו בחורבן בית ראשון? איפה היה בחורבן בית שני? למה הוא למר את זה אז? למה הוא אומר את זה רק לעתיד לבוא? כי יצחק אבינו בפועל, הוא לא נהרג. כלומר, היה רצון של קידוש השם בלי שהוא נרצח. אבל בשואה נרצחו בלי הרצון, לא שאלו. יוצא שאומר, הם משלימים. השואה זה עקדת יצחק. גם בלועזית יש שקראו לזה הולוקוסט. הולוקוסט זה הקרבת עולה של יצחק אבינו. זה לא מליצה. עקדת יצחק של יצחק אבינו הושלמה בשואה. זה הרצון בלי המעשה, זה המעשה בלי הרצון. על כל פנים, למדנו שהרצון שישפך דמו, זה קידוש השם. האם יש קידוש השם אחר? ודאי. בגמרא, יומא, היחידה מחילול על קידוש השם. מידות טובות, דיבורו בנחת עם הבריות, דיבור בנחת, משא ומתן ואמונה. רמב״ם, הלכות יסודי התורה, פרק חמישי, יש שלושה קידוש השם. ייהרג ובל יעבור, הוא נהרג. קידוש השם שני, דיבורו בנחת, מידות טובות, אומרים, לומד תורה,
שם השם מתקדש. אפשרות שלישית, הוא מוסר נפשו על המצוות, בלי חשבון, בלי תועלת, בלי כלום, וזה נורא נורא קשה לו, ובכל זאת הוא עושה, אז זה קידוש השם. שלושה סוגים. הקדוש ברוך הוא מחליט איזה קידוש השם אתה צריך לעשות. פרק שישי, פרק חמישי. קודם יהרג ואל יעבור, אחר כך כל הפורש מעבירה, פרק יאללה חיוד, או עשה מצווה, לא מבנה דבר בעולם, לא פחד ולא יירא ולא לבקש כבוד, אלא מבנה הבורא ברוך הוא, כמניעת יוסף הצדיק עצמו מאשת רבו, הרי זה מקדש את השם. שוק שלישי, אם דקדק החכם על עצמו, מיד יברו מנחת עם בריאות, ודעתו מורבת עמהם, ומקל מבשר בסבר פני יפות, ונעליו מהם, ונעולבם, מכבד להם, ואפילו מכילים לו, ונושא ונותן באמונה, ולא ירבה באריכות, ארוחות, אריכות המארז וישיבתן, ולא יראה תמיד, אלא עוסק בתורת ובציצית, מוכתר בתפילין, ועושה בכל מעשה בפנים משורת הדין, וכולו וכולו. הרי זה קידש את השם, ועליו הכתוב אומר, יאמר לי עבדי עתה ישראל אשר בך אתפעל. גם בספר התניא הוא אומר, יש מצוות, זה קשה. מה נעשה? ואם היו אומרים לך לעבוד עבודה זרה, היית עובד? לא. היית מוסר את הנפש? כן. אז עכשיו זה בירור של מסירות נפש. פרשת השבוע. ויקח משה חצי אדם וישם בהגנות. וחצי אדם זרק על מזבח. ומשהו שם בהגנות, בכלים. ויקח ספר הברית ויקרא באוזני העם. ואמרו, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, ויקח משה את הדם ויזרוק על העם. ויאמר, הנה דם ברית, הברית, אשר קראת השם עמכם את כל הדברים האלה. אז רואים שהברית נחרטה עם אדם, איך אומרים בברית מדוברת, מותר, מוכן לירוק דם. כמו שהיו קריטת ברית בין חברים. לוקח מאחת, מוציא טיפה דם, השני מאחת טיפה דם, מרביבים. כלומר, דמי דמך, דמך דמי, מוסירים את הנפש אחד השני. וכן היו מלאכים שנהגו, המלך הזה, טיפת דם בכוס יין, דם של כוס יין, ושותים. האם מותר? דם אדם הוא רק אסור משום מרית עין. אם הוא בכוס, אין מרית עין. הידוע, השיניים, לפעמים יש לו דימום בשיניים. מותר לו לבלוע. אם זה יוצא על הלחם, הוא כבר לא יכול. אם כן, וגם וערך מתבוססת בדמייך. הוא אמר לך, בדמייך חיי, בדמייך חיי. ברית מילה אומרים את הפסוק הזה. כלומר, הילד, התינוק, הוא מוכן לשפוך דמו. הוא קטן, בסדר. אנחנו מסדרים. הכתב סופר. כשם שנכנס לברית, כבר תחוד רוב עושים טובים. למה נכנס לברית? למה לא נכנס לבר מצווה ונכנס לתפילין וזה, כי הוא שפך דמו, הוא מוכן לשפוך דמו.
אז זה שני דברים. דבר אחד, שהוא מוכן. הוא מוכן להרג. החייל מוכן להרג. בעזרת השם הוא לא יהרג. כמו שהרב סיודה בירך את המחלקה הדתית בפלמ"ח, בהגנה. ב' הוא גם שופך את דמו בעבודת השם, שזה קשה. וזה מתחיל בברית מילה. כי באמת זה שאלה, מה אתה רוצה מהתינוק? מה זה צריך להיות? כמובן, לא להגזים. יש אנשים לא עושים ברית מילה. כי זה התעללות, וזה בדרך. אבל אם הפילוסוף הצרפתי מונטיין אומר שהוא היה בברית מילה. והמועל, והתינוק לבוש, כולו לבן, והמועל לוקח את הסכין, ובזריזות עצומה, חותך, והתינוק פורץ בבכי, ומוסיף על בחיי ראשי. אצלנו, כשמטבילים את התינוק, טקס, הטבלה, בכנסייה, במים קרים, הוא בוכה יותר. אז לא לעשות מזה טרגדיה. אני אף פעם לא ראיתי, כמובן, תינוק בוכה בהטבלה בכנסייה, אבל אני הייתי תינוק בוכה אמבטיה סבון עיניים. הוא בוכה יותר מאשר ברית מילה. בסדר. אז לא להגזים. אבל למה זה הדבר הראשון שעושים? צריך לדעת שיש להיות מוכן לשפוך את דמו. במלחמה, או על קידוש השם, או בעמל יומיומי, יומיומי. לקום בזמן וכולו, וגם הנעלבים והמולווים שופכים את דמם והם שותקים וכולו. האם יש אפשרות לגדולי ישראל להוציא מהיהדות קבוצות של יהודים שונאי ישראל המשתפים פעולה עם הגויים, כמו נטורי קרתא, כמו שעשו עם הכותים, כמו שחכמי ישראל עשו עם הכותים וקראים? לא הוצאנו את הכותים מכלל ישראל ולא את הקראים. הקראים הם הוציאו אותנו מכלל ישראל. אנחנו לא הוצאנו אותם. וקראים עשו לנו צרות שאי אפשר לתאר. ברוסיה היו, לא יודע, מיליון קראים. היו מלשינים עליהם. אצל הצער, מה לא עשו לנו? היו מספרים לצער מה כתוב בגמרא. כל מיני דברים, שזה כביכול ביזיון הגויים וכו'. פעם הזמינו אותנו לאימות מול הצער. אמר הגאון מווילנה, לך אתה. אתה יודע להתווכח. טוב, באו לשם. וחיכו בחדר המתנה. היה צריך להיכנס בלי נעליים, חסו בלי נעליים. והם אמרו שהתורה זה קדוש, ואחר כך באו הרבנים, וסילפו את התורה, ולכלכו את התורה, והם שקרנים ורמאים וגנבים וכל, ועובדה, שכחתי לומר, הרב הזה מרוב התרגשות, נכנס עם הנעליים שלו, תחת היד. והם אמרו, הוא חושד את הצער שהוא גנב. הוא פחד שיגנבו לו את הנעליים, ולכן הוא הלך ככה. אמר הרב, לא, חס וחלילה, אני מפחד מהקראים, שהם יגנבו לו את הנעליים. מה פתאום לגנב? הוא אומר, הצער, למה אתה אומר את זה? כי השם אמר למשה רבינו, של נעליך. ואחר כך הוא לא אמר, נעל נעליך. כי הקראים גנבו לו את הנעליים. אמרו הקראים, מה פתאום? אז לא היו קיימים קראים? נגמר הנושא.
אנחנו לא הוצאנו את הקראים, וגם את הקוטים לא הוצאנו. אבל בשביל שהקוטים, חלק מהם הם היו גויים, גרי עריות, אז אם הם גויים, הם גויים. אף פעם לא הוצאנו אף אחד מכלל ישראל. זה לא נכון. ישראל שחטא, ישראל. עכשיו, נתוקרי קרתא, הם לא משתפים פעולה עם האויב. זה לא נכון. יש קבוצות קטנות מאוד שהולכים עם דגל פלסטין, גם באמריקה. הם לא מייסגים תורי קרתא. תורי קרתא אומרים עליהם משיגי. משוגעים, משיגי, משיגי. זה בודדים, משיגי. נכון? מה? בסך הכל מטרי קרטה זה רק לא 100 משפחות, 50 משפחות. בתוך 100 משפחות יש קצת משפחות. כל מטרי קרטה זה 50 משפחות. כן, אבל הם יודעים לעשות פרסום טוב. פעם, בארצות הברית יש הרבה. יש אפילו עיר שלמה, קריית יואל. לא, אבל הם לא מטרי קרטה. הם בעצמם אומרים שמטרי קרטה הם משוגעים. והם לא יודעים, הם מוצאים את נטורי קרטה מהיד. הנטורי קרטה של ארצות הברית, סטמר. כן, הם נגד נטורי קרטה. סטמר נגד נטורי קרטה. פעם, רבי מסטמר באמריקה אמר לנשיא ארצות הברית ביקורת קשה. למה הוא לא מספק מטוסים למדינת ישראל? הוא אמר, אבל אני חשבתי שאתם נגד מדינת ישראל. הוא אמר לו, זה לא עניין שלכם. זה עניין בינינו. אתה חייב לספק מטוסים. זה הסיפור. בסדר, אנו... מי שהגענו? שויתם? הרבה פעמים יש לנו משוגעים. לא לשים לב. כן. יש סיפור על הרב זצ"ל, שבפורים הוא היה איזה אדם חסר שכל, והרב זצ"ל לקח מנעול ונעל לו ככה את האצבעות, והוא הולך לחפש מי עם המפתח שיפתח לו את המנעול. להאמין לסיפור כזה, זה כתוב במועדי ראייה. אני לא שמעתי את הסיפור הזה, אבל מועדי הראייה זה ספר נאמן. אני לא יודע איך אפשר לשים אפילו ננעול אצבעות. לא משנה. הקיצור, משיג. ולסיום. הרב, הרב. כן. קצת שני, זה עושה כאילו מעין חילול השם, שרואים כאילו יהודים עם ליבוש חרדי, ואז כאילו לכאורה זה נראה, ציבור הרחב, נכון. אבל זה נקרא הכללות. כן. אנטישמים תמיד עשו הכללות. יהודי אחד גנב, כל יהודים גנבים. יהודי אחד הרג. את הנספח השלישי של שגרירות גרמניה, שאחת קראו לו רטנהאוס, עשו ליל הבדולח חרגו לזה. בסדר, הזמן, אדוני נדבק, וזה לא... מי שיגיע, נו. איך קוראים? הרב בלאו. הרב מה? הוא התחתן עם גיורת. בן דוד קראו לה. רות בן דוד. רות בן דוד. אני למדתי עם הבן שלה בכיתה. הוא היה מבוגר ממני, ואני קפצתי שתי כיתות, והיה לו וספה. והיה לוקח אותי שם. מדרגה. הוא לא היה נטורי קרתא, היה רגיל עם כיפה סרוגה וזה. לא כמו אימא שלו. כן. מה עם מומר? מה עם? מומר. גם מומר. ישראל שחטא, אבל בשביל שחטא, ישראל. כל, ושוב, כל כלל יש יוצאים מן הכלל. אבל
אבל שוב המומר, זה לא אנחנו הוציאנו אותו, הוא הוציא אותנו. הוא אומר שאנחנו לא, לא בסדר וכולו. גם מומר מוסלמי וכולו. אלה שהתאסלמו בזמן הרמב״ם, בכוח, היו באים לבית הכנסת והיו זורקים אותם. אז הגיע הרמב״ם, אמר להם אתם זורקים אותם. וכי אדם שעשה עבירה אומרים לו תעשה עוד עבירה. אז הם לא התאסלמו ממש, אלה פחדו. מוחמד, היו לו שלוש נשים יהודיות. ואחת שכחתי את השם, סילה, לא זוכר. הוא אהב אותה הכי הרבה מכל הנשים. שלוש נשים יהודיות שהוא הסלם אותם בכוח, להתחתן בכוח. מה, מה אתה רוצה מהם? אצל הנוצרים, יהודים, רצחו אותם, יהודים פחדו, התנצרו. אחר כך בא המלך רודולף אמר, יהודי שהתנצר בעל כוחו יכול לחזור ליהדות. חזרו ליהדות, באו לבית הכנסת, לא רצו לקבל אותם. זה לא הולך ככה, אנחנו נהרגנו. ואתה מתנצר וחוזר, אמר רש"י, להכניס אותם. טוב, רש"י אמר, אמר. בבית דין של מעלה ובבית דין של מטה, אנחנו מתירים להתפלל עם העבריינים. זה הם עבריינים שהתנצחו וחזרו. אמר הרב של תל אביב, שכתב לחקר מידות ההלכה, איך קראו לו? הרב עמיאל. אביגדור עמיאל. אתה מעיז לומר, אנחנו מתירים לבנים עבריינים? אתה יודע מה עבר עם העבריינים האלה? עברו עליך דברים כאלה? מה אתה כזה עם לב טוב? מתירים להתפלל עם עבריינים. להתבייש לך שאתה אומר את זה. מה נעשה? אז נשברו. אבל גם מי שמתאסלם או מתנצר, ישראל שחטא, ישראל. עשרת השבטים זה מיוחד. זה גמרא מיוחדת. הם בחוץ. בגדו. זה מיוחד. עשיו זה מיוחד. זאת אומרת, הוא יתנצר, הוא גוי. ישמעאל הוא גוי, עשיו הוא גוי. אבל אחרי יעקב אבינו, לא. הוא נשאר יהודי. כלל ישראל. אבל עשיו וישמעאל, כן. הם בחוץ. מי רצה לשאול? כדי לסיים בדבר טוב. שאלו תלמיד חכם מהיישוב הישן בירושלים אם אפשר לשחק פוטבול, כדורגל בשבס. הוא אמר, ווסס כדורגל, צריך לשים כדור ברשת. הוא אמר שישימו ביום שישי. אמרו לו, רוצים דווקא לשים בשבת. טוב, אם זה בתוך התחום, בתוך העירוב, אפשר לשים בשבת. כן, אבל זה לא אדם אחד שם. 11 אנשים. 11 אנשים כדור אחד, בשביל מה? הם עוזרים. או, מידה טובה, לעזור. לא, אבל יש עוד 11 אנשים שמפריעים להם. אז תגידו להם שלא יפריעו. לא, הם רוצים לשים את הכדור אצלם. אז תקנו כדור אחד לכל קבוצה. לא, הם רוצים דווקא אותו כדור. שייטה, שייטה פטור מן המצוות. שייטה. טוב.